בוקר טוב, שמי ספירו בולוס ואני הבעלים של ספירותרפיה 257. אני משדר כעת מקיבוץ שריד. היום אני רוצה לדבר על המשמעות של המתיחות בפציעות ספורט, האם כן, האם לא, ואיך אנחנו כן יכולים לשפוך אור נוסף על הנושא הזה, שיש עליו הרבה חילוקי דעות, אבל מנקודת מבט שונה אנחנו נבין שיש לזה משמעות. אם אנחנו מדברים על פציעות ספורט שקשורות למתיחות, אנחנו מדברים לרוב על פציעות בשרירים וקרעים בשרירים. מה זה קרע בשריר? זה פגיעה ברצף התא. פציעה של שריר יכולה להתרפות בין שבוע לחודשיים, גם תלוי בגודל, במיקום, במשמעות של אותו שריר שנקרא בתפקוד המסוים. עכשיו בואו נחשוב, שריר יש לו שתי פעולות, גם קיבוץ וגם התארכות, אוקיי? זאת אומרת, לכל שריר במצב נתון יש לו את היכולת להתכווץ בכוח מקסימלי מסוים ולהתארך באורך מקסימלי מסוים. ברגע שאנחנו משנים את התוכנית אימונים שלנו לרמה כזאת שהיא מעבר ליכולת של השריר להפיק כוח מסוים בקיבוץ מסוים או להתארך מעבר ליכולת שלו, בעצם מה אנחנו עושים? יכולים לגרום לו לפציעה ולקרע בגדול. בואו עכשיו ניקח את הרצים למיניהם, ובואו תדמיינו עכשיו אדם שרץ. וברגע שהוא רץ בקצב מסוים שהוא רגיל אליו, יש לזה אורך צעד מסוים, פסיעה מסוימת, הרגל נמתחת קדימה, אוקיי? ויש לה איזשהו אורך מסוים שהיא נמתחת בו קדימה, לצורך העניין, 2 מטר כל צעד, אוקיי? האימפקט על הקרקע בזמן הריצה הוא X ו-X ניוטון, לא משנה כמה, זה תלוי בגובה, במשקל, במהירות, אוקיי? הבן אדם הזה לשנייה אחת מחליט לשנות את הקצבים שלו ומתחיל מה שנקרא להשתולל. הוא רוצה לדפוק ספרינט, מה שנקרא. וספרינט, מה אנחנו עושים בו? מגדילים עוד יותר אורך הצעד ואנחנו מגדירים את המהירות והאימפקט על השרירים ועל המפרקים, הכל גדל. עכשיו, ברגע שהוא לא מאומן לזה ולא מכיר את הטווחים האלה, הוא בעצם מעורר את השרירים לדברים חדשים שהוא צריך פתאום להתמודד איתם. אז איפה נכנסות לנו המתיחות בעניין הזה? מתיחות לפני אימון או אחרי אימון לא הוכיחו את עצמם כמונעות פציעות ספורט כפי שזה נשמע. זאת אומרת, אם אני עכשיו עושה מתיחות לפני אימון ואו אחרי אימון או לפני ואחרי אימון, ואם אני לא עושה מתיחות, כל עוד שאני שומר, סליחה, יש זבוב? כל עוד שאני שומר על קצב האימונים שלי ורמת האימונים שלי כפי שהיא ובלי להשתולל, בעצם הסיכוי שאני אפצע הוא נמוך מאוד. אבל מה קורה כשאני רוצה להגביר ברש את היכולות שלי? אני בעצם רוצה להגדיל אורך הצעד. אם אין לי שריר שהוא מספיק ארוך, אז בעצם אני יכול להיפצע ולקרוא אותו. גם בין אם זה בהערכה של השריר, בין אם זה מהנחיתה על הקרקע והאימפקט שאני מייצר לשרירים ולמפרקים. מה הוכח לגבי המתיחות? מתיחות חד משמעיות, ברגע שנעשות כל יום בין 30 ל-40 שניות לפחות 6 פעמים ביום לשריר מסוים, תוך 6 שבועות אנחנו מאריכים את השריר הזה לטווח חדש. כלומר, אם אתה ספורטאי ורץ ואתה מעוניין לבנות את המהירויות שלך בצורה שונה ולהגדיל אורך הצעד שלך בריצה, אתה חייב כבר להתחיל חודש וחצי לפני זה את אורך השרירים שלך לאותו תפקוד חדש. ובכך אתה מנצל את הידע שלנו שמתיחות כן מעריכות שריר, ובעצם אתה מכין את הגוף שלך לטווחים חדשים. במקביל, עליך גם לחזק את השרירים ברמה כזאת שתתאים לאותו תפקוד חדש שאתה רוצה לעשות אותו. להחליף קידומת מבחינת קצב ריצה, סתם דוגמה, מקצב ריצה של 5 לקילומטר ל-4 קילומטר, סליחה, 5 דקות לקילומטר ל-4 דקות לקילומטר, זה שינוי אדיר בקצב, באורך הצעד, בעומס על השרירים. אז אתה צריך להכין את הגוף גם בכוח, אתה צריך להכין את הגוף גם מבחינת אורך שרירים ואורך צעד. ובכך אני יכול לסכם לכם ככה כמה דברים. מתיחות לכשעצמן לפני ואחרי לא הוכיחו את עצמם לפציעות ספורט. כאשר בטח ובטח אדם שומר על רמת אימון מסוימת ובאיזי עושה את הדברים, מה שנקרא, ברגע שאתה מתכנן לשנות את רמת האימונים שלך, להגדיל אורך צעד, להגדיל מהירות, להגדיל עומסים על השרירים, אתה חייב לעשות שני דברים שיטפלו בשרירים. לשפר את הכוח של השריר לאותו תפקוד נדרש. למשל, אם אתה רוצה להגביר את המהירות שלך בספרינטים, אוקיי, אתה חייב לעבוד מאוד חזק על השרירים שנותנים לך את הזינוק בספרינט, את הדחיפה, כמו שריר התאומים, שריר הארבע ראשי, הרקטוס פמוריס בתוכו. וכמובן עליך להאריך את השרירים לכיוונים הנכונים, בין אם זה האיליופסוס למתוח אותו, הרקטוס פמוריס למתוח אותו כאשר רגל נמצאת מאחורה, וכל ההמסטרינגס מאחורה כאשר הרגל
הפעלה קדימה. אז תחשבו על הדברים האלה, אם ישנם כל שאלות, אני אשמח לענות. מקווה שלמדתם, מקווה שהשכלתם, תמשיכו לעקוב אחרי הסרטונים, ניפגש עוד שבוע, להתראות. יופי.